בעצם נמצא לא מתחת לגשר. הוא אמר לשוטר שהאוצר נמצא אצל יצחק הלוי, במטבח שלו, מחכה לו. הוא בא לחפש אותו מתחת לגשר, והאוצר אולי בעצם אצלו בבית. הוא חיכה בשקט שהשוטר יתאפס על העגלה, קפץ על העגלה והתחיל לנסוע בכל המהירות חזרה למיקולינצה אל הבית שלו. השוטר צועק, רגע, תעצור, מה עם הקנס? אבל יצחק שלנו לא עוצר, הוא לא מחכה לאף אחד. אתם יודעים למה, ילדים? עכשיו, אחרי שהוא שמע בחלום של השוטר שהאוצר בעצם אולי נמצא אצלו בבית, עכשיו הוא נוסע הביתה לחפש את האוצר. אם בדרך הלוך לקח לו, כמה ימים לקח לו להגיע לעיר גדולה? 3 ימים. בדרך הזו הוא נסע כל כך מהר שלקח לו לחזור הביתה רק יום אחד. אתם מבינים כמה שהוא נסע מהר? אז בואו אני אראה לכם כמה מהר. ילדים, תיזהרו, עומדת לעבור פה עגלה של יצחק כל כך מהר, אתם בקושי תשימו לב. דיו! אוצר! יש לי בבית אוצר במטבח. אפילו לא עצרתי לשאול אם זה הגיוני, אם זה אפשרי. זה נשמע לכם אפשרי, ילדים? אתם חושבים שאולי האוצר אצלי במטבח? מה אתם חושבים? מי יודע, אני חייב לנסוע הביתה לבדוק. יצחק עובר בדרך עיירות, אנשים, עצים, פרות, הוא לא עוצר בשום מקום. דיו! הוא מגיע אל העיירה שלו, למיקולינצה, הוא מחנה את העגלה ליד הבית שלו, הוא רץ פנימה הביתה מי מחכה לו בכניסה לבית, ילדים? מי? רבקה חיה, אשתו, ומאוד מאוד כועסת. יצחק, איפה היית? לאן נעלמת 4 ימים? אני כבר לא ידעתי מה לחשוב, לא ידעתי. חשבתי לעצמי, אולי אני עגונה, אולי אני אלמנה, אולי אני רווקה. יצחק, אתה יודע טוב מאוד שאשתך אישה מאוד מאוד רגישה. יש לי בעיה נוראית עם לחץ דם שלי. אז אם יצחק על המצפון שלך, אני מרגישה איך בגללך לחץ הדם מטפס. הוא מטפס. נו, עכשיו אתה מרוצה, אני לא מבינה. מה עם זה? זה אבא שלי. זה הבן הבכור שלי, תכירו אותו, הפחשית של אמא שלו. רוץ מהר לדוקטור, תקרא לו, תגיד לו שזה מקרה חירום, תגיד לו שאבא אתה לאמא לחץ דם. יצחק מנסה להסביר, הוא מנסה להגיד שאולי בתוך המטבח יש להם מה? אבל רבקה חיה לא מקשיבה לו, היא נורא כועסת. האמת שבצדק, הוא לא אמר לה לאן הוא נוסע. בסוף